מספיק. סלם? אוקיי, דוד, תספר לי, מתי ואיך שמעת על הרעיון לחטוף מטוס? ענת, אולי מהתחלה כמה מילים, משפטים של רקע היסטורית. בשנות ה-60 בלנינגרד, סנט פטרבורג, הייתה קיימת ודי פעילה, פעיל ארגון ציוני מחתרתי, שדרך אגב קבוצות דומות היו גם בריגה, גם במוסקווה, בערים אחרות. במה אנו היינו עסוקים? בהפצת חומר הסברה על מדינת ישראל, לימודים של עברית והיסטוריה יהודית ועוד כמה דברים בתחום הזה. משנת 1969 התחיל מאבק גלוי על זכות לעלות לישראל. אני מציין שקודם זו פעילות הייתה העיקר מחתרתית, אבל לקראת הזמן הזה בעצם זה את הפעילות התחילה להיות יותר ויותר גלויה. צריך להגיד שסיכויים לקבל אשרת יציאה מברית המועצות באותו זמן לאנשים מהחוג שלנו, צעירים יחסית, משכילים, לפעמים שהייתה להם גישה לשדות המדינה במובן הכי רחב, אז לאנשים עם אפיינים כאלה בעצם לא היה סיכוי לקבל אפשרות לצאת. ועכשיו אני עונה על השאלה הזאת באופן ישיר. באחד מה חוגים ללימוד עברית שלנו היה יהודי בשם מרק דימשיץ, שהוא היה במקצוע שלו אזרחי, צבאי, היה טייס, טייס צבאי ואחר כך טייס אזרחי, והוא טען, וזו הייתה את התזה העיקרית שלו, שהוא, אם הוא יקבל, אם אנו אפילו יקבל את אשרות יציאה, הוא יהיה האחרון שיקבל אותו. זאת אומרת, שבחיים לא, או בזקנה עמוקה. ורעיון לתפוס מטוס ולברוח מברית המועצות, זה היה רעיון שלו. שנודע לי וגם למספר אנשים מהעיקר מקבוצה יותר, מחלק יותר פעיל של הקבוצה הזאת, מההתחלה לא ידענו שם שלו ומי הוא בדיוק, אבל הרעיון שלו היה נושא לדיון. שאלה? מה היה הרעיון בדיוק? רעיון התחלתי היה לתפוס את המטוס קטן ולברוח במטוס הזה משפחה או שתי משפחות, לא יותר מזה. רעיון הזה עבר כמה גלגולים. אחר כך דיברו על מטוס נוסעים גדול בסביבות 50 נוסעים, והיו עוד כמה רעיונות, ותכנית האחרונה שבעצם הייתה לקראת הביצוע, זה היה מטוס לא גדול, בערך ל-12 נוסעים. רגע, סליחה, אני עוצרת אותך. אתה כבר מדבר על התכנון של ריגה. התכנון של לנינגרד היה משהו כמו 60 נוסעים. נכון, אמרתי. אז בוא נדבר על התוכנית הזאת. אמרתי. לא, לא.
אתה אמרת לא ברור, אני רוצה שתדבר רק על מה שאתה היית שותף לזה. אני לא רוצה שתדבר על מה היה בריגה, זה אחרים מדברים. בסדר. אני רוצה שאתה תספר לי מה אתה ידעת, מה סיפרו לך. אני ידעתי, בוא נגיד ככה, הרבה דברים. אבל העיקר בלינינגרד דיברו על התכנית שמתבסס על חטיפת מטוס גדול, לפי מה שהיה מקום גדול באותו זמן, בערך 50 נוסעים, אולי 55. זה בעצם היה נושא לדיום. ויצאו מהנחה שכל האנשים האלה, נוסעים, או כמעט כל האנשים האלה, יהיו בין החבר'ה שלנו. זאת אומרת שיהודים ושמטרתם לעלות לישראל, וזה בעצם את ה... זה היה נושא לדיון. נמשיך? כן, מה אתה חשבת? מי סיפר לך על התוכנית הזאת? שמעתי זה מגילל בוטמן. זה הוא יחידי, שהיה יחיד מההתחלה, שהכיר את דימשיץ. בעצם דימשיץ פנה לבוטמן, בגלל שזה היה הציוני היחידי מה שהוא הכיר. כך שזה די ברור. איך זה, איך אני קיבלתי את זה, אני וגם חברים שלי. זה עשה רושם מאוד חזק. כי, כמו שאמרתי, סיכויים שלנו לפי המצב שהיה באותו זמן, סיכויים לצאת מברית המועצות בבחינה רשמית, היה קרוב לאפס. וזה מה שאני חשבתי, שאולי זה האפשרות היחידה ריאלית באמת לעזוב ברית המועצות. ופחות או יותר ככה קיבלו את זה גם חברים אחרים. אבל מה? זה את הרושם הראשון. אחר כך היה צריך לשקול את כל האפשרויות וכל הסכנות וסיכויים וסיכונים לביצוע את זה, וזה בוודאי שזה היה נושא לדיון בין החברים. פה אולי חייבים לציין שחוג הזה של אנשים שדנו את הנושא, את הרעיון, היה מרחיב כל הזמן. זה לא היה אפשר להחזיק בקבוצה קטנה ומצומצמת. מצד אחד. מצד שני, הסיכוי היחידי להצלחה היה בזה שמבצע הזאת שמבצעים אותה בתנאי חשאיות מוחלטת. וזה הייתה סתירה בזה, וסתירה שאי אפשר להתגבר עליה. במשך הדיבורים האלה, דיונים בכל הרכב, בעצם התחילה להתגבר את המחשבה שבתנאים שלנו זה לא ניתן לביצוע, שאין סיכוי שאת כל הרעיון הזה וההכנה לא יהיו ידועים לשלטונות, למשטרה חשאית פוליטית קג"ב. מישהו... שנייה, גם רע של מטוס. סשה, אולי תעבור לפה? לא, אני לא עובד פה. לא, לא, תעבור פה בגלל שהוא מסתכל עליך, הוא מדבר על כולנו. אני ראיתי, אני רוצה לזוז בהפסקה. מעולה, אז הנה הפסקה. יש איזה מטוס עכשיו שעובר, אני אחכה.
לו שנייה, אתה שומע אותו? אה, הנה הוא, בסדר. אתה מצלם? אוקיי, תגיד לי, איזה סכנות היו? מה היה הסיכונים של הדבר כזה? אולי זה לאנשים מברית המועצות שגרו באותו זמן, זה שאלה מיותרת. אבל כי יכול להיות שכנראה בין הצופים שלכם יהיו אנשים שלא כל כך מכירים את התנאי חיים בברית המועצות, באמת צריך להסביר ולהגיד שבברית המועצות הייתה סיטואציה, מצב כזה ששלטונות היה מעקב מוחלט על כל בן אדם ועל כל פעולה, חוץ מאת המערכת של העובדים בקגב, היה מערכת מורחבת של המודיעים של הקגב, ובעצם כל הדברים האלה אי היה אפשר להסתיר. זה אופייני לכל הקבוצות התנגדות בברית המועצות. ברגע שקבוצה קטנה מצומצמת מדברת ביניהם על כל מיני רעיונות, זה אפשר להחזיק בסוד. אם התחלה של הפעילות, לא משנה איזה, זה די מהר מתחיל להיות ידוע לשלטונות. בתנאים שלנו, מה שאני כבר מהתחלה ציינתי, שבשנות סוף שנות 60, בעצם הפעילות שלנו, של הארגון הציוני הזה, במידה גדלה כבר היה כבר בשיטות פתוחות, לא במסתור, לא בסוד. בעצם את אותו זמן היו כבר מכתבים, פניות, מחאה עם הדרישה ליציאה מברית המועצות, ושאת המכתבים האלה היו חתומים על ידי האנשים עם שמות שלהם וכתובות שלהם, ובוודאי שלשלטונות היה אולי לא בפרטים, אבל באופן כללי ידוע על קיום את הקבוצה פעילה של ציונים בלנינגרד. דוד, אבל אני שואלת אותך באופן אישי, לא את הקבוצה, לא מה הקבוצה אמרו, כי אני ואתה דיברנו לפני שנה, ואתה אמרת לי שאתה, ואני גם דרך אגב מסכימה איתך, שאתה היית נגד הרעיון, ואני רוצה, שאני רוצה לשמוע את הדעה שלך. למה אתה, האם אתה היית בעד או נגד הרעיון, ולמה? אז פה צריך להגיד שאולי ברגעים הראשונים, היחס שלי היה לרעיון מאוד חיובי, והסתכלתי על זה כאילו אפשרות אולי יחידה לעזוב ברית המועצות. אבל די מהר, אחרי ששקלתי את התנאים האמיתיים, היה לי ברור יותר ויותר שזה לא ניתן לביצוע. שזה די מהר יהיה ידוע לשלטנות, ובוודאי ששלטנות לא ייתנו לבצע את החטיפת מטוס. ופה אני צריך להגיד שאני התחזקתי בדעה הזאת במהלך של דיונים עם האנשים האחרים. ופה צריך להגיד שבמשך הזמן היה כמה חודשים היו דיבורים האלה, יותר ויותר אנשים שמהתחלה התייחסו לזה בצורה חיובית, בעצם שינו את דעתם, והיו גם כאלה שרצו להשתתף במבצע הזאת, היו כאלה שלא היו מוכנים להשתתף, אבל
מוכנים לסייע, אז יותר ויותר מהאנשים האלה עזבו את הרעיון. ובסוף אולי נשארו שניים, שלושה אנשים שהיו בעד, בלנינגרד אני מדבר, אולי בכלל אף אחד. בריגה בוודאי סיטואציה הייתה לגמרי אחרת. ואתה הכרת את הקבוצה בריגה? פה אולי פשוט צריך להגיד שבריגה הייתה סיטואציה אחרת בגלל שבריגה את הבקשות רשמיות לעלייה התחילו להגיש יותר מוקדם ממה שבלנינגרד ובמוסקווה, וכזמן כזה, למה שאנו מדברים, סוף 69, התחלת 70, היה מספר כבר די גדול אנשים שקיבלו סירוב, ואפילו יותר מסירוב אחד. את מי אני הכרתי? אני הכרתי די קרוב את סילבה זלמנסון, והיינו בקשר די עדוק. אני הייתי בריגה, היא הייתה בלנינגרד עוד יותר. סילבה הייתה מאוד פעילה בעניינים ציוניים בריגה, ובעצם על זה התבסס את הקשר עם לנינגרד, ואני יכול להגיד שבפועל סילבה הייתה איש קשר בין הציונים בריגה ולנינגרד. אז בעצם אתה אומר שבסופו של דבר היו אולי שני אנשים, הלל בוטמן אמר לי שהוא היה בין היחידים שממש רצה לעשות את החטיפה, ובגלל שלא הצליחו להחליט, אז החלטתם להפנות את השאלה לישראל, להתייעץ איתם. למה בעצם עשיתם, למה בעצם הייתם צריכים להתייעץ איתם? לא יכולתם להחליט לבד? לי נראה בפרטים בצורה קצת אחרת. בוא נגיד ככה, שכבר אמרתי שהייתה דינמיקה מסוימת. זה בסוף, לקראת סוף, זה לא היה אותו מצב שהיה מההתחלה. אני מתכוון על היחס של החברים לרעיון. בעצם החלטה הייתה. החלטה הייתה לא שקבוצה של לנינגרד לא משתתפת בזה. אחד מהרעיונות היו כאלה ש... נו, טוב, אז עוד נעזוב את זה. לי נראה שגם בוטמן כבר התעכזב במחשבה הזאת וחיפש אפשרות לצאת מזה. אבל לקבל את הדעת של ה... ענת, אני לא יודע כמה זה מעניין לצופים. אני לא מראה את הכל. את היחסים פנימיים. לא, זה מעניין, כי יש את מה שאילן אומר, וגם מה שאבא שלי, כן. ועכשיו גם מה שאתה. אז זה מוסיף עוד את ה... ענת, את צריכה לדעת את זה. אבל אתה לא צריך לחשוב על זה, זה צריך להיות טוב. בעריכה. אולי ייכנס, אולי לא, אני לא יודעת. אם זה יהיה מעניין, זה ייכנס. לא ככה, בינינו. אני יוצא בהנחה שזה בכלל עניין בינינו. כן, זה עניין. נו, טוב, אני... אם משהו אחר כך לא יהיה לך נוח עם זה, אז תגיד לי, אבל אין פה שום דבר שלא... אני מקווה שיש לך מספיק טקט, איך אומרים זה בעברית? להימנע מה... תשמע, מה שאתה אומר זה ברור מאליו, זה שאתה אומר את זה זה רק מראה שאתה מבין עניין, אבל זה ברור לגמרי, זה משתמע שהרי לא פונים לישראל לבקש אישור לחטוף מטוס, זה ממש מצחיק, זה הרי ברור. אז זה שאתה אומר את זה, זה רק מוציא אותך יותר הגיוני. כן. אז
אז בסדר, אז אמר, אז אמרנו ש... אז אמרת שלדעתך כבר לא רצו לעשות את זה, ואתה חושב שהפנייה לישראל היה סוג של לקבל אסמכתה כזאת שלא לעשות? בעצם זה היה צעד לקראת הלל בוטמן לתת לו אפשרות סחרנית ליצו, לשמור על כבודו בכל הסיפור. היו לנו חשובים את היחסים ידידותיים. סליחה, אפשר לא... מי זה? מדושקה? ושומעים את זה ממש חזק, את ה... באמת? כן, בטח. מה את השכם? מי זה שם? У вас какое тонкое восприятие на звук. Окей, они лошим им эти шамы, мишма, бесера. Том. Есть машина, это манула, что вы? Нас, это вы, мэн? А, это мекарер. Медиах? Медиах, אפשר להוציא את זה מהחשמל. זה היה כל הזמן? לא, לא. רק עכשיו? כן. אנחנו צריכים להוציא את זה מהחשמל. אפשר להוציא את זה מהחשמל, דוד? אפשר, זה קצת מסובך, זה צריך להוציא אותו. אבל הוא יפסק, אני מניח. לא, אבל אי אפשר לחכות כל הזמן. חכה, אני בעלם. אוקיי. אני לא יודע אם אפשר מבפנים. לפי דעתי זה את השאלה לישראל הייתה לגמרי מיותרת, בגלל שגם אנו כבר החלטנו בעצם, חוץ מבודמן, קיבלנו החלטה שלילית, ועוד יותר חשוב שלא היה בינינו, לא היו בינינו ספיקות על אופי של תשובה מישראל. היה ברור חד משמעית שאף גורם רשמית בישראל לא ייתן אישור על חטיפת מטוס של ברית המועצות. חד משמעית. כך שאני חוזר ואומר שזה היה לגמרי מיותר, ואת כל הרעיון היה בשביל לתת הרגשה טובה לאחד מהחברים שלנו. התגובה הייתה לפחות שלי, כמו שזה ממסרו לי, על התשובה השלילית, ולדימיר ולדיק מגילבר, שדיבר בטלפון עם ישראל, ובעצם היה את הרעיון הזה ירד מהפרק בכלל. כך היה נראה לי, וכנראה גם לאחרים. זה כי אמא שלי אמרה לכם, לדוד מוגילבר, שהם לא יעשו את זה. היא שיקרה לו, דרך אגב. בדרך. כן? כן, היא אמרה, זה, אנחנו לא נעשה. זה לא ידעתי, זה לא ידעתי. זה, אמרה, אנחנו לא נעשה, כי היא... לא רצתה לספר לכם פשוט. כן. ואז מה קרה ב-15 ליוני בצד שלכם, של לנינגרד? ב-15 ביוני, בשעות בוקר, אולי לא הכי מוקדמות, מתקדמות שעות בוקר, היה גל של מעצרים בינינו. אני הייתי בזמן הזה בעבודה, במעבדה אגרוכימית שאני עבדתי שם, ובעצם באו שני קביביסטים ועצרו אותו. זה היה, מצד אחד אני הייתי בבחינה פסיכולוגית מוכן למעצר,
מצד שני, בדיוק בזמן הזה, ברגע הזה, עם השמות האלה, זה הייתה הפתעה מוחלטת. זה ככה. וגם בזמן הזה היו גם כן חיפושים ומעצרים כלפי אנשים אחרים שלא היו מקבוצת המטוס. אותם עצרו ישר, כמו שידוע, בשדות תעופה. זהו. תקסת עליהם שהם עשו את זה? לא. כי חשבתי, וגם עכשיו אני חושב, שזה היה עניינם, אבל במה היה טעות, ואי אפשר לעצור ולהגיד לא לבן אדם שהחליט לברוח מהבית כלא הגדול הזה. במה היה הייתה הטעות העקרונית, שהיו מעורבים ביחד שני הרעיונות ושני הקבוצות. סליחה. עוד פעם, אמרת ש... תתחיל עם ה... אמרת שלא כעסת, אבל מה הטעות שלהם הייתה לדעתך? הטעות העקרונית הייתה בזה שהיו מעורבים את הפעילות ובקשרים בין שני הקבוצות האלה. קבוצה של בלנינגרד שהייתה עסוקה בהסברה ומאבק גלוי, ומצד שני קבוצה של ריגה שהייתה מעורבת, שהייתה מעוסקת ב בפעולה בניגוד לחוק באופן מוחלט. אני אשאל אותך שאלה אחרת. למה אתה חושב, מה, איפה הטעות, זאת אומרת, האם את, איך, אתם נעצרתם והקבוצה ברגע נעצרו. איך הגעתם למצב שכולכם נעצרתם? איך, מה הטעות מהבחינה הזאת? שקגב בשיקולים שלהם, בשיקולים קודם כל פוליטיים, לא רק ביטחוניים, היה להם מטרה להשתמש בניסיון לחטוף מטוס, שבכל הבחינות זה פעולה בלתי חוקית, ו להשתמש בזה בשביל לגרום להפסקת מוחלטת של פעילות ציונית גלויה, ויותר מזה לקומפרומיטציה של הפעילות כזאת. ואני רוצה עכשיו שואלת אותך שאלה, לא דוד עכשיו 2014, אני שואלת שאלה את דוד מ-1970. תנסה לענות לי כמו שאז חשבת. כן. אם הם לא היו מנסים לחטוף את המטוס, היו עוצרים אתכם אותו יום? וגם, אני יודעת שהיו עוד מעצרים של יהודים. אתה חושב, דוד, מ-1970, שמה שהם עשו עשה נזק למחתרת היהודית? שאלה קשה. בעצם, זה, אם להסתכל על זה בצורה, בקרה, זה היה אימור גדול. זה היה אימור והוא הצליח. זה הייתה טעות הגדולה של קגב. כי בעצם את הרעיון שלהם נכשל. ולהפך, את המטרה שלנו, של ה יציאה חופשית, כמעט חופשית, מברית המועצות, התחילה כי בהתחלת 71, במידה רבה כי תוצאה של המשפט חטיפי מטוס. אבל אז לא ידעתם את זה.
וגם סימה קמינסקי, וגם ישראל, זה הננסון דוד שלי, סימה אמרה שהיא כעסה בהתחלה, אחר כך שינתה דעתה, וישראל אמר ככה, שבחצי שנה הראשונה, הוא יושב במעצר, לא היה קשר עם אף אחד, והוא הרגיש שהם עשו טעות, שהם פישלו והם עשו נזק, והוא הרגיש אשם והתבייש. אז אני שואלת אותך, אם, כי זה הגיוני הרי לחשוב ככה, כי אתם לא ידעתם שזה הצליח, זה הצליח רק אחרי המשפט. בזמן של המעצר, וזה בתקופה הזאת, מה אתה חשבת על זה אז? אני כמעט שלא חשבתי על קבוצת מטוס. במיוחד שרק הצילו, אני הכרתי כל החיים, לא. ולא הייתה שום אינפורמציה איך זה מתפתח. אני הרגשתי דיכאון עמוק, בגלל שהייתי בטוח ששלטונות השתמשו באירועים האלה בשביל להרוס לגמרי כל התנועה הציונית בברית המועצות. והייתי כמעט בטוח שהם הצליחו בזה. טעיתי, למזלנו. וכגב עם כל הכוחות אינטלקטואליים שהיו להם. אז וכמה, דרך אגב דוד, מה היה העונש שלך ולמה למה בכלל משפטת ומה היה העונש? בעצם הייתי אני וגם אחרים מההתחלה נאשמים בבגידה מדינית, זאת אומרת רצון או תכנית לברוח מברית המועצות, אחר כך הם ביטלו את זה, כי בעצם לא הסתדר. ונשאר את התעמולה האנטי-סוויטית. כל הפעילות הציונית הם בעצם הגדירו כפעולה אנטי-סוויטית, ואת העונש, מה שקיבלתי, 5 שנות מאסר, לפי הסעיף הזה. אז רגע, מה בעצם עשית, מה בעצם היה הפשעים שלך שקיבלת בשבילם 5 שנות מאסר, לפי המשפט? כאילו, לא כללי, האנטי-סובייטי, מה באמת עשית? כי בעצם לא עשית... הפצת חומר הסברה ציונית. לימוד היסטוריה של עם ישראל בקבוצות לימוד, ארגון של קבוצת הציונים, כי הייתי בעיני המייסדים, זה לא מעט בשביל לתת את 5 שנות מאסר, זה אפילו אני אגיד שבמשפטים שלנו אנו קיבלנו אנשים יותר קלים ממה שהיה מקובל בברית המועצות במצבים כאלה. אך שמה את שאלת, ואני לא עניתי, האם ראינו מעצרים בלי מטוס? אי אפשר לתת לזה תשובה חד משמעית. אני חושב שבקגב או בשלטונות קומוניסטיות שקלו את זה, וגם הם לא קיבלו את החלטה סופית. יכול להיות שהיה בעתיד ניסיון להשמיד את הפעילות הציונית, אבל ברור שאת הבסיס להאשמות היה הרבה יותר קל. כי פה צריך להגיד ש כמו שאמרתי, את השמה בבגידה מדינית, זה פשע הכי כבד בברית המועצות, כנראה לא רק בברית המועצות, ואנשים לא היו מוכנים לזה, וזה נתן לקגב אפשרויות מאוד כאלה מנוצחות אפילו בלחץ על האנשים האלה.
מובן או לא כל כך? עוד פעם, להסביר. מובן מאוד, מצוין, טוב, מצוין. אני רק רוצה לראות אם... תגיד, אם היית... אתה חושב שאם היית בריגה ולא בלנינגרד, היית, שהיית מצטרף לקבוצה הזאת? לא. לא. למה? למה שבעצם אני בחרתי את הדרך של ההסברה והרחבת המעגל של האנשים ציוניים בברית המועצות, וזה היה בניגוד לפעולה כזאת שהייתה, בעצם זה היה נותנת פתרון לקבוצה קטנה. ומה שמעניין, שבקבוצת ריגה לא כולם, אבל מספר לא קטן מאנשים השתתפו בפעילות ציונית בריגה. קודם כל סילבה, גם ישראל זלמנסון, גם יוסף מנדלביץ', גם אריה חנוך ועוד כמה. והיו כאלה שלא השתתפו בזה. דוד אחר שלך, וולף, למשל. טוב, הוא היה בצבא, אז היה לו קשה להשתתף. זה... כן. אוקיי, אתה רוצה לשאול כמה שאלות ברוסית? כן, אני חושב פה. אז עכשיו יש לך ב... עכשיו סשה, ישאל אותך שתיים, שלוש שאלות. ריבזיתי לתיירי ופרוס, אני תולכה נרוסקים איזה. נו, אתה נמנוגה לך. נמנוגה, נמנוגה. יש פיירי ופרוס. Что породило вас заняться сионистской деятельностью? Ну, я бы сказал так. Глубокая неудовлетворенность советской жизнью, прежде всего, ее лживостью и ну, примерно так. Это... Я немножко уже устал. Я почувствовал в довольно раннем возрасте, еще в школьные годы, почувствовал все это лицемерие и неприемлемость лично для меня. Это было первое. Затем я стал искать этому альтернативу. Альтернативу я это нашел в своем еврействе. А дальнейшее было логическое продолжение, то, что вывод о том, что в советских условиях никакой еврейской национальной жизни быть не может. Вот примерно такие вот три этапа, которые, на мой взгляд, логически вытекали один из другого. Это тот же вопрос, который она задала, но нужна только конкретика в вопросы, а не все про Господне. Откуда вы услышали о самолетном деле, о идее похищения самолета? От кого? Эта идея исходила от Марка Дымшица, с которой он поделился с Гилелем Бутманом, а Бутман это сообщил, доложил, представил на обсуждение руководящему органу этой сионистской организации Ленинграда. Как вы лично приняли первый раз, когда вы услышали, что вы почувствовали? Как... Я почувствовал очень сильное впечатление. Сначала мне об этом Бутман сообщил наедине. Очень сильное впечатление и как реальный шанс, реальную возможность покинуть Советский Союз, на что, в общем-то, шансов в то время получить легальное разрешение практически не было. К тому времени, когда начались обсуждения этого вопроса, я уже имел сложившееся отрицательное мнение. Почему вы приняли отрицательное мнение? И по ряду соображений, прежде всего, потому что это не совмещалось. Такая тайная акция никак не совмещалась с широкой разъяснительной работой, которую
Я и мы вели в организации, и от которой, вне всякого сомнения, было известно властям. Когда, значит, чья идея была обратиться в Иерусалим, и почему вообще нужно было обращаться в Иерусалим? Я предполагаю, что это была идея Владика Могилевера. Она за хвятки душ. Еще раз, это была идея. Я предполагаю, что это была идея Владика Могилевера с тем, чтобы примирить Гилеля Бутмана со всеми остальными. Поскольку Могилевер прекрасно понимал, что ответ будет только отрицательный. Я думаю, и Бутман это понимал. И это, собственно, был вот такой достойный выход из этого конфликта. Почему вы думаете, что ленинградская группа отказалась, а рижская нет? Мне на этот вопрос ответить трудно. Один из ответов мог быть такой, что в Риге просто накопилось больше горючего материала и было меньше терпения. Они уже несколько лет в Риге имели отказы. В Ленинграде это только в 69-м году только началось. Я получил отказ как раз, вот, может быть, за месяц до разговоров на эти темы. Многие еще не подали, еще не испытали свою судьбу. В Риге вообще вся эта еврейская сионистская активность началась раньше. И они уже эти стадии прошли. И в Риге были уже люди, которым не было сил терпеть. Расскажите о дне 15 числа. Откуда вы узнали о том, что это произошло и что с вами произошло? 15 июня я отправился на работу, как обычно, должен был выехать в экспедицию. Мы там в лаборатории готовили материалы все необходимые. Публику сотрудников собрали там в одной комнате, а меня шеф попросил остаться и пройти к нему в кабинет. Там меня ждали двое незнакомых мужчин, которые представились как сотрудники КГБ, отогнали меня от окна, чтобы я, не дай бог, не спрыгнул с третьего этажа, и, собственно, доставили меня в Ленинград, это было в Пушкине, под Ленинградом, доставили меня в Ленинградское КГБ, большой дом на Литейном проспекте, и там, собственно, начался допрос и прочее. И там, собственно, мне этот самый следователь и сообщил о попытке захвата самолета, показал мне маленькую заметочку в газете «Вечерний Ленинград». Это вот была информация первая, которую я получил от следователя КГБ. Какое у вас было ощущение? Что вы ощущали? Вы сердились на них? То есть в тот день и на протяжении следствия и отсидки? Нет, я на них не сердился. Я просто считал, что это другой путь, что право каждого человека, еврея, испытать свою судьбу и попытаться своим путем покинуть Советский Союз и попасть в Израиль. Я не очень это дело связывал с собой. Поскольку я уже говорил, я был знаком только с Сильвой Залмансон из этой группы. Но я в гораздо большей мере это связывал с стремлением КГБ увязать вместе самолетную группу и ленинградскую сионистскую группу. Это стало понятно по ходу допросов, которые они вели. Не считаете ли вы, что если бы не было самолета, угона самолета, то вас бы, может быть, не арестовали бы? Может быть, и не арестовали бы, а может быть, и да, арестовали. Может быть, мы добились бы возможности выезда
для евреев из Советского Союза в 71-м году, а может быть и в 81-м. Этого, так сказать, знать никто не может, не дано это рассчитать и ответить однозначно. Но что совершенно очевидно, что самолетное дело, особенно сам суд, сам процесс, информация о нем, сыграли исключительно важную и положительную роль в объяснении нашей позиции, в объяснении всему миру справедливости требования покинуть Советский Союз. Косвенно, точнее опосредованно, это стало известно и евреям в Советском Союзе об этом, о том, что есть люди, которые готовы ради того, чтобы покинуть Советский Союз, на такие решительные, рискованные, опасные действия. Я не берусь утверждать, что самолетное дело открыло ворота Алии, но то, что она сыграла очень большую роль, прежде всего, в объяснении нашей позиции, это бесспорно. Сегодня, с перспективы, вы подняли бы на борт самолета или по-прежнему вы считаете, что ваша позиция объяснения массы расширения сионистской деятельности была более важна, чем единичный случай? Это не вопрос важности, это вопрос личной позиции, личного темперамента. Вот есть люди решительные, боевики по натуре, по характеру, они не могут ждать, они должны действовать. Я более смирный, более терпимый, более склонный, так сказать, постепенным действиям. Я бы сказал так, тут вообще в этих всех делах большое значение играли личные качества людей, личный темперамент, личный характер. И последний вопрос. Как вы думаете, откуда КГБ узнали решении попытки подняться на самолет? А это уже дело техники. Когда идет такая тотальная слежка, как в Советском Союзе вообще, и в отношении оппозиционной группы, о которой они, конечно, не могли не знать, и устанавливается слежка, устанавливается подслушивание, сопровождение, так сказать, на улице каким-то обрывком информации, они начинают формировать себе эту самую картину. Где-то в начале марта я уже обнаружил за собой слежку наружную, наружное наблюдение. Так что это вопрос техники. Что я могу сказать с полной уверенностью, что осведомителя, провокатора ни в ленинградской организации, ни в самолетной группе, ни даже в их ближайшем окружении не было. Это была утечка информации с более, так сказать, отдаленных периферийных источников. Но в КГБ работают профессионалы. У них большие штаты, у них большие возможности, у них приборы, оборудование. Все это достигается. Окей, אני רוצה לעשות צילום שלו ככה. תשים את הפנס מאחוריו, קלוז-אפ, שהוא קצת יסתכל על המצלמה, כזה, אתה יודע, סוריאליסטי כזה, שלא רוצה לראות את הרקע. פשוט נשים איזשהו פנס מאחוריו.